אומר רבי נחמן מברסלב, על ידי צדקה שנותנים לעני הגון, על ידי זה מתקנים את כל ממונו. והזין התגלה על ידי ממונו גוונין אילאין, שהם עיקר התגלות הבורא התברך. ועל ידי זה מכניעים ומשברים קליפות, דמיונות, בלבולים, תאוות ומניעות שמתגברים על האדם. אומר רבנו שכשאדם נותן צדקה, על ידי זה הוא פועל פעולה רוחנית מאוד גבוהה, שובר מסכים בינו לבין הקדוש ברוך הוא, ועיקר המסכים היום זה דמיונות. כל אחד מאיתנו יש לו אין סוף ניסיונות בעניין הדמיונות. כל אחד יש לו פחדים וחרדות, כעסים והקפדות, עצבויות, שכל זה בעצם מסכים. מסכים של דמיונות שיורדים. היצר הרע, סמ"ם עכשיו, מוריד הרבה סרטים דמיונים. לכן רבנו אמר שראוי לקרוא ליצר הרע בדורות האלה בשם המדמה. אחת העצות הנפלאות ביותר, הפשוטות, ורק צריך להאמין בעצה הזאת, על ידי צדקה אדם שובר את המסכים האלה, שובר את הדמיונות האלה. ומהי צדקה? הכוונה כמה צריך לתת, איך צריך לתת. אומרת הגמרא, אחד המרבה ואחד הממית, ובלבד שיכוון ליבו להבינו שבשמיים. צדקה זה לא חייב להיות הרבה, זה יכול להיות אפילו שקל, 5 שקל, 10 שקל, רק שאדם ירבה לתת צדקות. ואם אדם אין לו הרבה כסף, אז שיעשה את זה במעט כסף. עצם הצדקה, עצם הנתינה שאדם נותן צדקה ומכוון לעשות את זה לשם שמיים, על ידי זה ממשיך על עצמו אור רוחני מאוד מאוד גבוה שמציל אותנו מהרבה דברים לא טובים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.